צ'טבוטים הם בעצם מהפכת המובייל השלישית, המהפכה של הצ'טבוטים הולכים לשנות את uh, חיי היום-יום של uh, מיליארדי צרכנים מסביב לעולם. הפעם האחרונה שמהפכה כזאת קרתה הייתה בשנת 2007-2008 עם הלונג' של האייפון והטאצקווין שהיה אז. איך שהצ'טבוטים הולכים להשפיע לנו בחיי היום-יום כל ההתנהלות מול העסקים הולכת להיות דרך מסג'ינג ולא דרך שיחות טלפון. כל האינטראקציה הדיגיטלית תהיה אינטראקציה שהיא שיחתית במהותה, והסיבה שיש לנו היום אפשרות לקיים שיחה עם ישות דיגיטלית זה בגלל מהפכת ה-AI שקורית. אנחנו צופים שהצ'טבוטים יגיעו לצרכן הסופי במהלך שנת 2017, גם בעולם וגם בישראל. well, i think the biggest trend is uh, connecting businesses to consumers. so we're very uh, business-focused, enterprise-focused. and now it's how do we take uh, some of the trends that have uh, kind of moved into small startups, how do we move those into big monetization models, how do we uh, deliver those outcomes of creating a new way that people can naturally talk to your business. it's really about creating a conversational way that you're Business can talk to your consumers, and your consumers can naturally talk to you. So, your bot is an identity that uh, you can. Project out into the world. And that's really been focused on startups and small businesses. And now Cisco's working on tools to deliver that same outcome to enterprises, to connect to the right professional resource, expert resource within a com uh, company. And the tools like Cisco Spark are really focused on bringing that outcome to enterprises at large scale, but doing it securely. Security has not been a focus of a lot of these conversations around bots, but when we start using them for big companies and making big transactions and con uh, discussing very sensitive uh, information. המשחק צריכה להיות מעל המשחק הזה, זו הייתה הרבה פורציה של מה שאנחנו התפקדנו על סיסקו ספארק. IBM היום מפתחת פלטפורמה למערכות קוגניטיביות, כולל צ'טבוטס. יש שירותים לקונברסיישן, לבנייה של צ'טבוטים ומערכות קונברסיישן. בעתיד יהיו יותר כלים שיעזרו גם לבנות צ'טבוטס לתחומים מסוימים. יש כל מיני כלים תומכים בתחום ה-NLP, ניתוח טקסטים, חיפוש, שהם המערכות Backend מאחורי הצ'טבוט, שמביאות את המידע. ומנתחות אותו, ובעצם מאפשרים פלטפורמה ללקוחות לבוא ולבנות את הצ'טבוץ שלהם מעל הכלים שה-IBM מספקת דרך IBM WorldZone. אנחנו ב-IBM מפתחים פלטפורמה לעזור לחברות למקן את שירות הלקוחות שלהם, נותנים להם את כל הכלים שהם צריכים כדי לבנות את הצ'טבוץ שלהם ולהריץ אותם על הענן של IBM, כולל כל מה שנדרש, שירותי ניתוח טקסט, שירותי קונברסיישן, שיחה. עם מערכות חיפוש וכל הדברים הנלווים שצריך כדי לבנות צ'טבוט. מאשר למגמות שאנחנו רואים של צ'טבוט, אני אתייחס ספציפית לשחקנים הגדולים ולמרכזי השירות והמכירה. שם אנחנו רואים עשרות אלפי נציגים אנושיים שנותנים שירות 24/7. על המגמות הטכנולוגיות, הרגולציה והטרנספורמציה הדיגיטלית בעצם... גורמת שבשנים הקרובות תהיה טרנספורמציה משמעותית מאוד מעולם אנלוגי לעולם דיגיטלי. אנחנו נראה בוטס נמצאים סייד ביי סייד לצד אייג'נס אמיתיים, מאפשרים להם לעשות פעולות אוטומטיות, אנחנו נראה טרנספורמציות או, או, או מעברים מנציגים אנושיים. לבוטים שיעזרו להם להתייעל ולעשות עבודה מהירה יותר ואנחנו רואים נראה לפעמים גם בוטים שהם פרונט-אנדינג לקונסיומרס ונותנים להם מענה של סלף סרוויס. בלייב פרסון למעשה מתעסקים בכל מה שקשור בקשר משמעותי בין קונסיומר לברנד. אנחנו למעשה נותנים טכנולוגיה שמאפשרת לנהל דיגיטל קונטקט סנטר מה שאנחנו הולכים לראות בשנים הקרובות זה מהפכה טכנולוגית או טרנספורמציה דיגיטלית, מה שאני קורא צונאמי דיגיטלי. מרכזי השירות והמכירה יהפכו מאנלוגיים לדיגיטליים, ואנחנו שם עם הפלטפורמה הדיגיטלית שיודעת לתת מענה וטיפול של עשרות אלפי אייג'נטים בעולמות הדיגיטליים, מהאפליקציות, לאתרים, בוטים וכדומה.